ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. שלום, רק שנייה. תכתבו לי רק בבקשה שאתם שומעים, שאתם רואים, שהכל בסדר. הערב במועדון יש לנו את אורי בר-לי, שהוא מומחה במשכנתאות. אהלן אורי, תכף אני אתן לך את הבמה, ברשותך. ואני חייב להגיד לכם, אני מבין בתחום משכנתאות, ואני חייב להגיד לכם שיש לכם פה באמת הזדמנות עם מומחה. זה לא סתם נקרא לזה יועץ משכנתאות מתחיל, זה יועץ משכנתאות מאוד ותיק, הוא יספר לכם על עצמו, יש לו המון שנים של ניסיון, ולכן יכול להיות שיש לו תכנים שיכולים לעניין אתכם, בטח ובטח אם יש לכם משכנתאות. אז אני נותן את הבמה לאורי, הוא יציג את הדברים, ובסוף אנחנו נוכל לעשות דיון ולשאול שאלות. תוך כדי, כמובן, אני מניח שגם אורי ישאל אתכם שאלות, יעשה לכם סקרים, אז תשתפו איתו פעולה. אז חברים, חברות יקרים, אורי יקירי, אני מבטל את המסך ונותן לך את הבמה. תודה רק רבה, עידו. רגע, רק שנייה, איך אני מבטל? המבוטל, אז הבמה שלך יקירי, בהצלחה. יאללה, תודה רבה. שלום לכולם, ברוכים הבאים. עידו החמיא בסופרלטיבים, אני אורי, אני למעלה מעשור יועץ משכנתאות, ליוויתי למעלה מ-20% מהפרויקטים של מחיר למשתכן, אני מרצה ומעביר סדנאות גם בחברות הייטק וגופים שהם ככה, נקרא לזה, עם עובדים יותר מבוססים, ככה שאני מכיר בעצם את כל הקשת, מקושי בהחזרים חודשיים ועד התלבטות האם לקחת משכנתה. היום אני רוצה לרכז בעצם את הוובינר בנושא של מחזור משכנתה. יהיה לנו בעזרת השם בהמשך גם וובינר על משכנתאות חדשות. היום אנחנו רוצים לגעת בנקודה של מחזור, כי זו נקודה שהיא מאוד מאוד קריטית ומאוד מעניינת, בטח אחרי שתי הורדות ריבית של בנק ישראל. הפוטנציאל לחיסכון, הפוטנציאל לעשות איזשהו שיפצור או שיפוץ למשכנתה הוא ממשי והוא קיים. אז בואו נתחיל. קודם כל, כמו שכתוב פה, משכנתה היא כמו פטיש. בסופו של דבר, אם אנחנו נסתכל על קהל הצופים הנכבד שלנו, אני בטוח שבוא נגיד לפחות 90% מהצופים לא היו יכולים להרשות לעצמם בית בלי משכנתה. זאת אומרת, משכנתה היא כלי מצוין שעוזר לנו בעצם להגשים את החלומות, את היעדים ולקנות בית. יחד עם זאת, אנחנו יכולים להבין שמשכנתה שהיא לא טובה, היא עושה לנו כאב ראש. חשוב להכיר, במדינת ישראל אחוז המימושים, זאת אומרת אחוז הפעמים שהבנק או הלווה לוקח את הנכס ומממש מה שנקרא את הנכס הוא פחות מ1%. זאת אומרת הסבירות שמישהו יסתבך ויאבד את הבית היא קיימת אבל היא נמוכה. יחד עם זאת רוב האנשים פשוט לא בודקים את המשכנתה שלהם כי זה הרבה יותר קל לא לבדוק אותה. אז מחזור משכנתה זה לא עניין של חיים ומוות, זה לא מי שלא ימחזר משכנתה כנראה יפסיד את הבית, אבל מי שלא ימחזר משכנתה כנראה יפסיד לא מעט כסף. מתי לקחתם את המשכנתה? אני רוצה לשאול אתכם חברים יקרים ככה שאלה ראשונית שתעזור לי לחדד ולדייק את הנתונים, אז בבקשה תענו לי בצ'אט. מי שלקח משנת 2008 ועד 2020 אפילו לפני 2008 שירשום 1, מי שלקח בין 2020 ל-2022 שזו הייתה התקופה התנודתית שירשום 2, ומי שלקח אחרי שנת 2022 שירשום בבקשה 3. במקביל אני אראה לכם ככה את הגרף של איך מתנהגת ריבית בנק ישראל בשנים האלה, שיהיה לכם מוזה לכתוב לי. אז אני ממתין לתשובות שלכם ככה שנראה. אני רואה את טליה רושמת 2, ערן רושם 1, אהרון רושם 3. יפה, אני רואה שיש לנו פה בעצם גיוון מאוד רחב, אז אנחנו ניגע בכל התכנים וכל הנתונים, גם מי שיש לו משכנתה יותר ותיקה ויותר בריביות יותר נמוכות, גם מי שלקח משכנתה חדשה, אני אשתדל לתת טיפים ומידע לכל התחומים, מה שנקרא, לכל השלבים. טוב, למה בכלל לגעת במשכנתה שלנו? אף אחד לא רוצה לגעת במשכנתה, יש לנו מה שנקרא טפשת משכנתה, אבל אני יכול להגיד לכם בהתחייבות שהבנק הוא הספק שירוויח מכם הכי הרבה כסף במהלך חייכם. לא חברת חשמל ולא רמי לוי ולא גם מי שמכר לכם את הדירה ולא מי שמוכר לכם את הרכב. בוודאות החלק הכי משמעותי שתשלמו מהכסף שלכם שאתם עובדים עליו כל כך קשה ילך לבנק, וחלק משמעותי ממנו הוא באמצעות המשכנתה.
לסבר את האוזן, היום בריביות הנוכחיות של היום, בפריסה מקסימלית של 30 שנה על משכנתה של 1,000,000 שקל, אני אחזיר עוד 1,000,000 שקל ריבית והצמדה, זאת אומרת, הקרן 1,000,000 ואני אשלם עוד 1,000,000. על משכנתה כזאת הבנק מרוויח 1,000,000 שקל. חשוב שתכירו וחשוב שתבינו. בסדר? אז אם יש משהו אחד שאם אתם יוצאים איתו מההרצאה הזאת, זה אם בדקתם את המשכנתה שלכם, עשיתי את שלי. מפה אפשר באמת רק להתקדם. עכשיו עוד נקודה חשובה שתכירו, אתם אמנם לא מעדכנים את המשכנתה, אבל הבנק מעדכן את המשכנתה בוודאות אצל רובכם. קודם כל, כי יש את מסלול הפריים, שזה מסלול שהוא בתדירות עדכון כל חודש וחצי, ובנוסף, אצל רוב המשכנתאות יש משכנתה שהיא בריבית משתנה, בין אם זה משתנה כל 18 חודשים, בין אם זה משתנה כל 30 חודשים, משתנה כל 60, שזה 5 שנים, בכל מקרה לרובכם המשכנתה משתנה, ולכן הבנק דואג לעדכן את המשכנתה לטובתו. ככה עוד הפעלה קטנה בשבילכם, יש לכם פה שתי אופציות למשכנתאות. אופציה אחת, יש לנו פה מבחינת המסלולים 3 מסלולים בחלוקת סכומים זהה, באופציה הראשונה הפריסה היא ל-360 חודשים, באופציה השנייה גם הפריסה היא ל-360 חודשים, באופציה הראשונה אלה הם הריביות הנקובות, באופציה השנייה אלה הם הריביות הנקובות, ההחזר החודשי באופציה א' הוא 4,526 ובאופציה ב' ההחזר החודשי הוא 5,180. רגע, סליחה, אנחנו רואים את הגרף של הריבית. סליחה, רגע, שנייה עונת. בואו נראה, טכנולוגיה זה פחות הצד החזק שלי, משכנתאות כן. הנה, רגע, בואו נחזור, גיליתי לכם כבר את הסוד, אבל לא. הנה, שתי האופציות, אופציה א' ואופציה ב'. מבחינת הסכומים הם אותם סכומים, תקופת ההחזר היא אותה תקופה 360 חודשים בשני המקרים, באופציה א' הריביות הם 2.90, 2.87 ו-4.80, באופציה ב' הריביות הם 4.70, 4.58 ו-4.80. ההחזר החודשי באופציה ב' הוא 5,183 ובאופציה א' ההחזר הוא 4,526. איזה משכנתה הייתם לוקחים? תכתבו לי בבקשה בצ'אט מי בעד אופציה א', מי בעד אופציה ב', מי בעד לא לקחת בכלל, מעניין אותי לשמוע. אופציה א', א' כנראה, אופציה א', אופציה א', חסרים נתונים. יפה. חסרים נתונים חסרים נתונים זאת בדיוק התשובה הנכונה וזה הדרך שהבנק עושה קריירה. בואו נסתכל מה הכוונה בחסרים נתונים. אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שמשכנתה א' שהיא כביכול הטובה יותר, ההחזר החודשי מתחיל ב-4,526, אבל היא יגיע בקצה עד ל-7,538, זאת אומרת, העלות הכוללת של משכנתה א' תהיה 2,102,000 שקלים, בעוד במשכנתה ב' העלות הכוללת תהיה 1,942,000, זאת אומרת, משכנתה ב' שכולכם כתבתם א', משכנתה ב' היא תהיה הרווחית יותר עבורנו הלקוחות. למה? כי במשכנתה א', המסלולים הם מסלולים שהם צמודי מדד, זאת אומרת ליתרת החוב שלנו מצטרף עוד מדד כל חודש, בעוד אופציה ב' היא לא צמודה למדד. ולכן מה שרציתי להמחיש לכם בדוגמה הזאת, שבסוף הריבית היא מספר והיא חשובה, אבל היא לא החלק המשמעותי ביותר שקובע את המשכנתה. זה עוד נקודה. וזה אגב משהו שהבנקים יודעים מצוין. הם יודעים לפתות אותנו בריבית נמוכה, במסלולים שבהם הסיכון הוא עלינו, אנחנו רואים שההחזר החודשי נמוך יותר, ולכן אנחנו בטוחים שהמשכנתה טובה יותר, אבל בסוף, על פני כל התקופה, אנחנו מגלים שאנחנו משלמים הרבה יותר. מיתוסים נפוצים שאתם חייבים לשכוח, זה דברים שאני שומע, אני נפגש עם המון לקוחות, המון אנשים שמתלבטים האם למחזר את המשכנתה, לא למחזר את המשכנתה, וזה דברים שאני שומע המון פעמים. אין טעם למחזר, זה חבל על הזמן. בחלק מהמקרים באמת אין טעם למחזר, אבל באחוז גבוה מאוד מהמקרים יש טעם למחזר. זה לא משנה אם הריבית עולה, הריבית יורדת, בסופו של דבר הטעם משפחתי משתנה, דברים שאנחנו עושים בחיים משתנים, ההסתכרות שלנו משתנה, ולכן להתאים את המשכנתה זה משהו שכדאי ומומלץ לעשות 1 ל-5 שנים לפחות. אני הרבה פעמים שומע אנשים שאומרים, אני מכיר את הבנקאית שנים, או דודה שלי מנהלת משכנתאות במזרחי, או סבתא שלי מנהלת משכנתאות בפועלים. לקשרים אישיים, בטח משפחתיים, יש חשיבות מאוד גדולה מבחינת הריבית,
אני יכול להגיד לכם שבאחוז גבוה מהמקרים הבנקאיים שאני אפילו עובד איתם, אומרים לי, תקשיב אורי, אתה רוצה הצעה יותר טובה? אתה חייב להביא לי הצעה מבנק אחר. למה? כי עם ההצעה הזאת הם פונים בעצם למטה, מציגים את ההצעה של הבנק המתחרה, וככה יכולים לקבל ריבית אפילו נמוכה יותר. זאת אומרת, גם אם אח שלכם עובד בנק והוא מביא את הריביות הטובות ביותר, אתם רוצים למקסם את מכרז הריביות, זה לא משנה אם אתם מכירים את הבנקאי או לא מכירים אותו, אתם צריכים לפעול מול כמה בנקים במקביל. עוד מיתוס שאני נתקל בו המון זה נושא, יש מה שנקרא לוח שפיצר, שזה החלוקה בין תשלומי הקרן לתשלומי הריבית. עכשיו לוח שפיצר קובע שבהתחלה אני משלם הרבה ריבית, וככל שאני מתקדם בשנים אני משלם פחות ריבית ויותר קרן. הרבה פעמים אנשים באים ואומרים, אני כבר 10 שנים משלם משכנתה, שילמתי כבר את רוב תשלומי הריבית, עכשיו אני נוגס רק בקרן, לא כדאי לי למחזר. לא נכון בשום צורה ודרך. אני לא אכנס לחישוב המתמטי כי זה קצת מורכב להראות את זה, אבל אם לקחתי משכנתה ל-30 שנה ואחרי 20 שנה אני רוצה למחזר, המשכנתה של ה-20 שנה תתנהג בדיוק כמו לוח שפיצר ל-20 שנה. אותו דבר. אז המיתוס שלקחתי כבר, שילמתי כבר את כל הריבית, עכשיו אני נוגס רק בקרן, הוא פשוט לא נכון. חשוב שתכירו אותו גם. מה זה מחזור משכנתה? איך עושים מחזור משכנתה? בגדול זה תהליך שהוא פשוט. עכשיו הרשויות מנסות לפשט אותו עוד יותר, הבנקים קצת מערימים קשיים כי בסופו של דבר זה פוגע להם ברווחיות, אבל כרגע עובדים על רפורמה שתאפשר לעשות מחזורים שהבנק יוכל להתייחס לבטוחה הקודמת מבלי לעשות שמאות חדשה, ואז תהליך המחזור למעשה יוכל להתבצע בין הבנקים בצורה הרבה יותר יעילה וקלה. היום בגלל המורכבות של התהליך אני יכול להגיד לכם שלמעלה מ-90% מהמחזורים מתבצעים במה שנקרא מחזור פנימי, שהוא מתבצע באותו הבנק עם אותה הבטוחה ולכן לא צריך לעשות שמאות, אבל שוב, כדי למקסם את המחזור הפנימי חייבים מה שנקרא כמו המוכר ארטיקים לצעוק, אני הולך. לבוא להביא הצעה מבנק מתחרה שהיא טובה יותר, כי אם תבקשו מהבנק שלכם, תתקשרו למוקד או תפנו לבנקאי ותגידו שלום, אנחנו רוצים שתטיב לנו קצת עם הריבית, יכול להיות שיורידו לכם איזה פרומיל, איזה 0.2%, אבל להגיע לתחתית טווח הריביות מבלי הצעה מתחרה זה משהו שהוא מאוד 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 קשה, על גבול הבלתי אפשרי. אז איך עושים למעשה את מחזור המשכנתה? בשלב הראשוני מגישים בקשה למשכנתה לכל הבנקים שבהם המשכנתה שלכם לא מתנהלת. בונים תמהיל משכנתה שמתאים למצב שלכם בחיים, מגישים, מקבלים, מבצעים מכרז בין כל הבנקים שבהם המשכנתה לא מתנהלת, כשמגיעים לתחתית המכרז להצעה הטובה ביותר, חוזרים לבנק שלנו ואומרים לו, בנק יקר, או שתשפר את זה, ברוב המקרים הם לא משפרים, הם רק משווים, או שתשפר את זה, או שאני אעבור ויעשה את המשכנתה בבנק אחר. אז מיד אחרי זה, אם זה קורה בבנק אחר, אנחנו נקבל, לדוגמה יש לי משכנתה בבנק הפועלים, עשיתי מחזור חיצוני לבנק לאומי, בנק לאומי יעביר את הכסף לבנק הפועלים, יסגור לי את החוב מול בנק הפועלים, והחוב החדש שלי יהיה מול בנק לאומי. זה תהליך המחזור, בגדול ברוב המקרים בגלל שהמחזור מתבצע לבסוף כמחזור פנימי, הפעולה היא יחסית פשוטה, היא לא מורכבת, הבנק יעשה אותה יותר מורכבת ויקשה עליכם עוד יותר, כי בסוף אתם מקצצים לו את הרווחים ועוד מעט נראה דוגמאות חיות של מחזורים ותבינו עד כמה כסף אפשר לחסוך, אבל היא לא מורכבת לכשעצמה. מתי בכלל מחזור רלוונטי? מתי כדאי לי למחזר? מתי אני יכול לקבל איזה שהם נורות, איזה שהם איתותים שאומרים לי, תסתכל על המשכנתה שלך, סיכוי גבוה שאתה יכול או צריך למחזר. אז דבר ראשון זה שינוי ביכולת החיסכון או שינוי בתזרים של משק הבית. פתאום יש לי לקוחות למשל שלקחו משכנתה מסוימת, פתאום נולדו להם תאומים בהפתעה, הכל מתבלבל, כל המספרים משתנים, צריכים לעשות חושבים מחדש, לראות אם אנחנו צריכים להוריד את ההחזר החודשי. פתאום נכנס סכום כסף מסוים, קיבלנו קידום משמעותי בעבודה, התזרים החודשי שלנו משתנה, זה הזמן לבדוק איך אני מתאים את המשכנתה. הנושא השני זה שינוי בסביבת הריבית. עכשיו שינוי בסביבת הריבית זה נושא שהוא מעניין, כי איך חידו שאל אותי מקודם, אני יודע שאם הריבית יורדת שווה לי למחזר, אבל מה קורה אם הריבית עולה? אז חברים, גם שהריבית עולה, קיימת אפשרות למחזר ולחסוך הרבה כסף. נפתח חלון הזדמנויות, אני אסביר את זה בשניונת.
בגדול, הריבית שאנחנו משלם לבנק מורכבת מעוגן ומרווח. עוגן זה עלות הגיוס של הבנק, כמה עולה לו לגייס את הכסף, בין אם באג"חים או בצורה אחרת, ומרווח זה כמה הבנק מרוויח עלינו. עכשיו, אם נסתכל, נלך אחורה לתקופת הריבית 0, אז העוגן היה נמוך מאוד, והבנק העלה מרווח. הגענו למצב של מרווח 2 או 3 או אפילו 4%, וכדי להגיע לאיזושהי ריבית שהיא טובה עבור הבנק כדי שהוא יוכל לקיים את מערך המשכנתאות. עכשיו שהתקדמנו והגענו לריבית גבוהה יותר, המרווחים נשחקו משמעותית. זאת אומרת, יש מסלולים שאם היינו רואים אותם במרווח 3 כאשר הריבית הייתה נמוכה, היום אנחנו פוגשים אותם במרווח 0.6, 0.7, 0.8. ולכן יש מקרים שבהם גם שהריבית עולה, יש מסלולים מסוימים שכדאי למחזר כדי לקבע מרווח נמוך להמשך חיי המשכנתא. מתי עוד מחזור רלוונטי עבורי? כאשר יש חוסר התאמה בין המשכנתא שלקחתי לבין המצב הנוכחי שלי. בין אם נכנסה לי עוד איזושהי הזדמנות, בין אם פיטרו אותי מהעבודה, בין אם משהו אחר השתנה, אבל אם אני מרגיש שהמשכנתא לא מתאימה לי, היא כנראה לא מתאימה לי. אז אם אחד משלושת אלו מדבר אליכם, כאשר שינוי בסביבת הריבית זה משהו שקרה, זה אני יכול להגיד לכם בוודאות, אם מישהו לא בחן את המשכנתא שלו במהלך השנים האחרונות, מאז שהריבית החלה לעלות, סבירות מאוד מאוד גבוהה שהוא מפסיד כסף. כדאי, מומלץ ורצוי לבדוק את המשכנתא. דוגמאות לסוגי מחזורים נפוצים, כאשר אנחנו ממחזרים את המשכנתא, אנחנו למעשה רוצים להתוות לנו איזשהו טרגט, איזשהו יעד, איזושהי מטרה שלשמה אנחנו רוצים למחזר. תמיד שפונים אליי אומרים לי אני רוצה למחזר, למה אתה רוצה למחזר? מה המטרה של המחזור? אז המטרה שנתקלנו בה המון במהלך השנתיים האחרונות לפחות זה הורדת ההחזר החודשי. כאשר אנשים לא עומדים בנטל המשכנתא ורוצים בעצם להוריד את ההחזר החודשי, חשוב להבין שבחלק מכריע מהמקרים הורדת ההחזר החודשי משמע מתיחה של המשכנתא לתקופה ארוכה יותר, וכפועל יוצא תשלומי ריבית והצמדה גבוהים לאורך כל התקופה. זאת אומרת, אם יש לי בעיה נקודתית כרגע של תזרים, אני אשלם עליה בזה שאני מותח את המשכנתא לתקופה ארוכה יותר, אבל אני צריך לעמוד במשכנתא בסופו של דבר. אפשרות שנייה שהיא גם מאוד מאוד מעניינת זה שינוי התמהיל עצמו בעקבות, שוב, כמו שאמרתי מקודם, נסיבות החיים. השתחרר לי כסף, גיליתי שיש לי חוב שאני צריך לשלם, אני רוצה לגייס כסף לאיזושהי השקעה נוספת, משהו מהותי שקשור בעולמות הכסף בבית ועולמות המימון, תפנו למשכנתא. הרבה פעמים למשכנתא יש פתרון. אני יכול לתת לכם פה דוגמה ממש קצרה. חלק גדול מהבנקים היום יודעים לתת עד 500,000 שקלים לטובת שיפוץ הבית הקיים. יש לכם בית קיים, אתם יכולים עד 500,000 שקלים, כאשר הבנקים לא בודקים אם עשיתם את השיפוץ או לא עשיתם את השיפוץ. זאת אומרת, אתם רוצים לגייס כסף, זה אפיק שהוא מאוד טוב. לא שאני ממליץ למישהו לא לעשות את השיפוץ, פשוט ככה זה עובד מבחינת הבנקים. הדוגמה השלישית למחזור שהוא מאוד נפוץ זה קיצור תקופה. יש לי משכנתא לתקופה ארוכה, אני מבין שאם אני עכשיו נותן עוד 500 או 700 או 800 שקל בחודש, אני יודע לקצר את המשכנתא בצורה משמעותית ולייצר חיסכון. עכשיו, בינתיים יש שאלות בצ'אט, אני אשמח שתכתבו, אני אעשה פה, אני רוצה להראות לכם קצת מאחורי הקלעים של הסימולטור וסוגי המחזורים שרלוונטיים. בסדר? רואים את הסימולטור? עידו, אתה איתנו? הכל בסדר? רואים, טכנולוגית התקדמתי? יופי. כן. פה אני חוזר שנייה אחורה למה שהראיתי בין אופציה א' לאופציה ב', מיליון, שזה בדיוק עם אותם ריביות ואותם מסלולים, ככה בקצרה מי שלא מבין, כל שורה עם מסלול בפני עצמו, עם החזר חודשי, חיבור כל המסלולים יחד, זה ההחזר החודשי שלנו. עכשיו, בין אותו מיליון צמוד עם החזר נמוך לבין אותו מיליון לא צמוד עם החזר מעט גבוה יותר, אם אנחנו מסתכלים מבחינת ההשוואה, אנחנו רואים שפשוט במיליון הצמוד ההחזר שלי מתחיל ב4.5 אבל הוא מטפס לשמיים, ועוד בלא צמוד ההחזר נשאר הרבה יותר יציב. סך הכל לפי הסימולטור מתורגם ל-152,000 שקלים, ככה זה נראה מבחינת הגרף של ההחזרים החודשיים. אני אומנם מתחיל נמוך יותר, אבל אחרי 10 שנים אני מגיע לאותה נקודה, ומפה זה רק עולה ואני מחזיר יותר ממה שהייתי מחזיר במסלולים הצמודים.
הלא צמודים, סליחה. זה לא, אני לא אומר שצמוד זה לא טוב, יש מקרים ויש עסקאות ויש מצבים שבהם הצמדה למדד יכולה לגרום לעסקה להתקיים, אבל באופן כללי, אם יש היתכנות ויש יכולת, בתקופה הנוכחית שמדד המחירים לצרכן משתולל, אני ממליץ להימנע או לגדר את ההצמדה למדד בצורה יעילה. עכשיו בואו נסתכל על משכנתא של קיצור תקופה. יש לנו פה את המשכנתא הנוכחית, אנחנו יכולים לראות שהיא הייתה פרוסה לחלקה ל-284 חודשים, חלקה ל-223, פה יש לנו את המחזור הסופי, אם אנחנו משווים בין המחזור הסופי לבין המשכנתא הנוכחית, אנחנו יכולים לראות שהעלינו את ההחזר החודשי ב-333 שקלים, יצרנו חיסכון של 140,000 שקלים וקיצרנו את המשכנתא ב-6.7 שנים. ככה זה נראה מבחינה גרפית. במקום המשכנתא האדומה, יש לנו פה את המשכנתא הכחולה. הרבה יותר מסודרת, הרבה יותר נוחה לתכנון קדימה, ועל זה נוסיף שהבנק מחייב אותנו בביטוח חיים למשכנתא. ואם קיצרתי 6 או 7 שנים מסוף המשכנתא, זה גם השנים שבהם הפרמיה על הביטוח היא היקרה ביותר. ואז מעבר לחיסכון במשכנתא, נוצר לי פה גם חיסכון מבחינת הביטוח. אחרי שאנחנו רואים את המחזור הזה, יש לנו פה מחזור של שינוי תמהיל, זה משכנתא מעניינת, משכנתא עם החזר מאוד גבוה, יותר ממרבית האוכלוסייה נקרא לזה, משכנתא של 3.6 מיליון שקלים, עם החזר של 28,000 שקלים, אותו אדם קיבל לכיסו בעקבות איזושהי עסקה 500,000 שקל, אמר אני רוצה גם לפרוע 500,000 שקל וגם לסדר את המשכנתא. בסופו של דבר פרענו 500,000 שקל, קיצרנו את המשכנתא ב-10 שנים מ-25.9 ל-16 שנים, ו-on top of that מה שנקרא, מעבר לזה גם הורדנו את ההחזרים החודשיים ב-4,700 שקלים. ככה זה נראה מבחינת ההחזרים החודשיים, מהמון בלגן כי ככה הבנקאי המליץ ששווה למתוח חלק מהמסלולים, למשכנתא הרבה יותר יציבה, הרבה יותר נעימה ונוחה והרבה יותר קלה לתכנון התזרים קדימה. עכשיו נראה עוד אפשרות למחזור שהיא האפשרות נקרא לזה הפחות כיפית, אבל לצערנו חלק גדול מאיתנו פוגשים אותה. פה יש לנו משכנתא שהיא נלקחה במסלולים קלץ ומלץ לתקופה של 330 חודשים, ובנוסף יש לנו הלוואה של 200,000 שקלים שנלקחה מהבנק, לא קשור למשכנתא, בפריסה של 70 חודשים, בריבית של פריים פלוס 3, ההחזר על ההלוואה הוא 3,634 שקלים בחודש. מה שעשינו פה זה למעשה מחזרנו את המשכנתא, הכנסנו את ההלוואה לתוך המשכנתא, ביצענו פריסה מחדש, אנחנו יכולים לראות שגם קיצרנו את המשכנתא הקיימת מ-27.5 שנים ל-25 שנים, גם הורדנו בהחזר החודשי 2,200 שקלים, וגם חסכנו 65,000 שקלים בתשלומי הריבית והצמדה. חשוב להבין, במרבית המחזורים שמדובר על מחזור פלוס תוספת או איחוד הלוואות, הסיכוי לחיסכון בתשלומי הריבית והצמדה הוא לא גבוה. חשוב שתבינו את זה, זה שוב, אנחנו קונים תזרים על חשבון תשלומי ריבית והצמדה עתידיים, כי למעשה אנחנו לוקחים משכנתא או הלוואה שהיא לתקופה קצרה, ואנחנו מותחים אותה לתקופה ארוכה יותר, מה שבסופו של דבר גורם לזה שאנחנו נשלם יותר ריבית. נחזור אליה, אם יש למישהו שאלות בצ'אט בנוגע למה שהצגתי למחזורים, אתם מוזמנים לרשום. אני בינתיים חוזר, דיברנו על הדוגמאות לסוגי מחזורים נפוצים. רגע, סיגל פה מבקשת, אם אתה יכול להסביר שוב. את מה כל שהסברת המצגת? עכשיו. לא. אני צוחק. הגעתי באיחור, אפשר להתחיל מההתחלה? מה מהדברים להסביר? סיגל, את יכולה לכתוב לנו? מה את רוצה שהוא יסביר שוב? אני רץ בינתיים, מקסימום אני אחזור לזה יותר מאוחר. אוקיי. סימן בשבילכם חברים, איך אתם יודעים אם כדאי לכם למחזר? הדבר הכי פשוט, קודם כל אתם צריכים להוציא מהבנק דוח יתרות לסילוק משכנתא. זה מסמך
שמראה מה היתרות העדכניות של המשכנתא במידה ואתם רוצים לסלק אותה מחר בבוקר. זה גם אותו מסמך שמציג לנו מה הריביות שאנחנו משלמים, האם המסלולים צמודים או לא צמודים, וממש כל מאפייני המסלול. אפשר להוציא דרך האתר של הבנק, אפשר להוציא דרך המוקד, ואם מישהו נתקל בקשיים אז הוא יכול לפנות אליי ואנחנו גם נוציא לו בשמחה. הדבר הראשון שתסתכלו בדוח היתרות לסילוק שלכם, מה שנקרא שיערוך קרן או הצמדה. בכל פעם שאתם רואים שמופיע לכם שיערוך קרן או הצמדה, זה אומר בוודאות שיש לכם חלקים מהמשכנתא שהם צמודי מדד. כמו שאמרנו מקודם, ברגע שחלק מהמשכנתא צמוד מדד, בסביבה הכלכלית הנוכחית, הצמדה למדד היא לא דבר טוב. לפני זה היה לנו 10 שנים של מדד 0, ואז זה היה נחמד מאוד, אבל כרגע הצמדה למדד עולה לכם הרבה כסף. איך עובדת הצמדה למדד? בשנייה וחצי. כשאנחנו לוקחים הלוואה, יש לנו את מרכיב הקרן ומרכיב הריבית. כאשר אנחנו במסלול צמוד מדד, הקרן, נגיד לקחנו משכנתא של 1,000,000 שקל, אותם 1,000,000 שקל צמודים למדד. בכל 15 לחודש מתפרסם מדד המחירים לצרכן, 1,200 מוצרים שבודקים את המחירים שלהם. אם המדד עלה לצורך הדוגמה באחוז, גם אותו חוב של 1,000,000 שקל יעלה לי באחוז, משמע ב10,000 שקל. עכשיו, כדי באמת לסיים את המשכנתא בזמן, כי בסוף אנחנו קצובים בזמן, מה שקורה זה אותו עלייה בהחזר החודשי, כמו שראיתם בדוגמאות. אז לפתוח דוחות יתרות לסילוק, כל מי שיש לו שיערוך קרן, כל מי שיש לו הצמדה, ואתם תראו שם לפעמים מי שלא יודע, יש לו מסלולים צמודים כבר הרבה שנים, יכול לראות שם סכומים שמגיעים ל100 ו200 ו300 אלף שקל. אז תפתחו דוח יתרות לסילוק, יש שיערוך קרן, יש הצמדה, אתם כנראה צריכים למחזר. דבר נוסף זה שינוי במצב הכלכלי, כמו שאמרנו, יש יותר כסף, יש פחות כסף, אני רוצה לקצר, אני רוצה להאריך, אני רוצה לעשות את המשכנתא יותר אפקטיבית, משהו במצב הכלכלי שלי קרה, הדבר הראשון שהוא משפיע עליו זה על המשכנתא. זאת אומרת, אם לא נמחזר או לא נעשה התאמות, הוא לא ישפיע על המשכנתא, אבל כדאי לעשות התאמות, כי כבר הסכמנו שהספק הכי גדול שלנו זה הבנק, אז כדאי לעשות התאמות על החלק הארי של התזרים שלנו. פערי ריבית. פה אני אראה לכם איזשהו כלי נחמד שאתם יכולים לעשות בעצמכם. בואו נראה איך אני אעשה את זה. סליחה. ריבית ממוצעת בנק ישראל. אתם יכולים להיכנס לגוגל, לרשום ריבית ממוצעת על המשכנתאות של בנק ישראל, אתם מגיעים לאתר הזה, אתם רואים BOI. יש לכם פה ממש טבלה מסודרת שמראה לכם גם את הריביות במסלולים הצמודי מדד, וגם את הריביות במסלולים הלא צמודי מדד. לדוגמה, נפתח את זה רגע. לא נפתח לנו, רגע ננסה עוד פעם. יופי, עכשיו נראה לכם גם מה שאנחנו רואים. קובץ אקסל שמפרסם בנק ישראל, שבו אני יכול לראות את ממוצע, זה הריביות הממוצעות על משכנתאות צמודות מדד. יש לנו פה בחלוקה לשנים, כי הרי משך התקופה משפיע גם על הריבית. יש לנו, אנחנו יכולים לראות ממש לאיזה חודש פרסום. אם אנחנו נגלול אחורה, אנחנו ממש יכולים לראות את עליית הריביות שהייתה לנו בתקופה האחרונה. ממש אם אנחנו רואים בשנת 21 היינו על ממוצע של 1.99, איך עלייה, והייתה ירידה קטנה ב-24, וגם עכשיו אנחנו רואים איזושהי ירידה קטנה. אז אתם ממש יכולים להיכנס. אגב, זה משהו שהוא מאוד חשוב עבורכם פעמיים. פעם אחת אם אתם רוצים לבחון את המשכנתא שלכם, פעם שנייה כאשר אתם הולכים להתמקח על הריביות. הבנק נתן לי בקבועה לא צמודה 4.40, אני נכנס לאתר בנק ישראל, רואה מה הריבית שיש למסלולים של 15 עד 20 שנה, ובא לבנקאי, אומר לו, רגע, איך יכול להיות? הממוצעת יותר נמוכה ממה שנתת לי. אז זה כלי נחמד שאתם יכולים להשתמש בו גם, פשוט לעשות בגוגל ריביות משכנתא ממוצעות. נחזור למצגת.
יופי. אז אלו למעשה הכלים כדי לדעת אם כדאי לי למחזר. עכשיו נדבר על איך למחזר. עכשיו, מהניסיון שלי אני יכול להגיד לכם, ברוב המכריע של המקרים, אולי 70-80% מהאנשים שמנסים למחזר לבד לא מצליחים. אלו שכן מצליחים, זה א', בגלל שיש להם זמן פנוי, וב', בגלל שהם עושים מתודה מאוד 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 סדורה. אני תמיד אומר, אם מישהו רוצה למחזר בעצמו, מוזמן להתקשר, להתייעץ, אני אדריך אותו מה לעשות, איך לעשות, אבל למה זה לא מצליח לרוב מי שעושה את זה לבד? סיבה ראשונה, פערי ידע. ראינו, ריבית זה לא הכל. בסוף אנחנו ראינו שאם הייתה לנו אופציה א' ואופציה ב', חלק גדול בחרו את מה שנראה להם כזול ביותר, ובסוף התברר לנו שהוא יקר יותר. זאת אומרת, ללכת ולהתמקח על הריבית, אני תמיד אומר, זה ללכת ולהתמקח על המחיר לפני שבחרתי את המוצר. קודם כל אני צריך להבין מה המוצר שאני רוצה, לבנות את תמהיל המשכנתא שמתאים לצרכים שלי, ורק אחרי זה ללכת ולהתמקח על הריביות. דבר נוסף, לרובנו יש עבודה. זה אומר שאין לנו זמן ללכת עכשיו ל3-4 בנקים שונים. הבנקים באופן שיטתי מקשים על מחזורים. זאת אומרת שאם אתם רוצים למחזר בבנק שלכם, להגיע למוקד המחזורים, ייבשו אתכם על הקו, זה הרבה פחות נציגים עד שתגיעו להם. אם תעשו את זה רק בבנק שלכם, אני שומע את זה עשרות פעמים בשיחות, יגידו, אני לא יכול לשפר, אין לי אפשרות, אתם לקוחות שבויים, אולי ישפרו ב-0.1%, אבל כדי למקסם את הרווחים, חייבים הצעה ממספר בנקים שונים. עכשיו, כמו שאמרתי לכם מקודם, הרבה פעמים גם הבנקאי יגיד לכם, אני צריך שתביאו לי הצעה טובה יותר, אני שולח אותה למטה, ואז המטה יאשר לי, אני מתייק את זה בתוך התיק, כדי שאני אוכל להסביר למה נתתי לך ריביות כאלה. עכשיו, הסיבה השלישית למה הרבה פעמים זה נכשל, פחד לשנות. באופן כללי אנחנו כבני אדם מעדיפים החלטות פסיביות על פני החלטות אקטיביות. יש המון מחקרים שמוכיחים את זה. ואם אנחנו צריכים לקבל החלטה אקטיבית של לקום ולעשות ועכשיו להתייבש בטלפון מול הבנק ולקחת אחריות ופתאום שיניתי את הריבית ומחר בבוקר עשיתי איזושהי טעות, אני אתבאס מאוד על הטעות הזאת, עדיף לא לגעת. אני יודע איזה, אני מכיר את הצרה שלי מה שנקרא, אני מעדיף לא לגעת בה מאשר לעשות טעות. לכן בחלק מכריע מהמקרים אנשים שמנסים למחזר לבד פשוט לא מצליחים. איך עושים מחזור משכנתא נכון? תהליך, כמו שאמרתי לכם, הוא לא מאוד מאוד מורכב, אבל צריך לדעת לעשות אותו בצורה נכונה, בצורה חכמה ובצורה מדויקת. הכדאיות של מחזור משכנתא צריכה להיעשות בצורה מעמיקה ורלוונטית. זאת אומרת, זה לא רק אני רוצה לשפר את הריביות שלי, ממש צריך בחינה הוליסטית של כלל משק הבית כדי להבין האם כדאי לקצר, האם כדאי להאריך, אולי יש לנו איזו קורלציה לביטוחים שאנחנו מבינים שבשנים האחרונות אני אשלם אלפי שקלים על ביטוחים, אז כן שווה לי עכשיו להחזיר עוד 500 שקל בחודש אבל לקצר את המשכנתא. זאת אומרת, ממש לבנות תמהילים אלטרנטיביים באמצעות סימולטור מקצועי ולהשוות ביניהם ולראות איך כל אחד מהאפשרויות יתנהג למשך כל חיי המשכנתא ומה מתאים עבורי. זה בדיוק מה שאנחנו מדברים מבחינת בניית חלופות מתואמות. בסוף משא ומתן מול מספר בנקים, אני חוזר על זה כל הזמן כי זה מפתח מאוד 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 חשוב. כאשר עושים מכרז ריביות, הדרך היעילה והטובה ביותר לעשות מכרז זה להגיש למספר בנקים, במחזור אין לנו לחץ זמן, זה לא כמו שאנחנו רוכשים מקבלן או רוכשים יד שנייה שיש לי דדליין שאני צריך להעביר את הכספים, לכן אני יכול לעשות את המכרז עד שאני ממצא אותו, עד שהבנק אומר מרים ידיים, אני מוותר על התיק, אני לא יכול לשפר יותר את ההצעה. אם אתם עושים מכרז ריביות אפקטיבי ומכרז ריביות טוב, אתם תגיעו למצב שיש לכם באימייל, סליחה אני לא יכול להתחרות, אני בחוץ, סליחה אני לא יכול להתחרות למעט בנק אחד, אם ההצעה הזאת חוזרים לבנק שלנו, מקווים שהוא ישפר, אבל ברוב המקרים הוא רק משווה. בסדר? ככה נראה תהליך נכון של מחזור משכנתא. שאלות בינתיים, ואז אני אראה לכם עוד איזה משהו קטן, אז בואו נעבור שנייה לצ'אט עידו. אתה רואה את הצ'אט, נכון? רואה את חלקו, כן. יפה, אז בוא נתחיל, נעבור על השאלות מההתחלה. קודם כל, אני רוצה לפני שרגע נתחיל, אני מבין את זה בין הדברים שלך, וחברים, אני חושב שזה רלוונטי ונוגע לכולנו, לכל מי שיש למעשה משכנתא,
שכן, ואתם רואים, בין אם זה יש את השינויים בריבית, כמו שאנחנו רואים עכשיו, בין אם יש שינויים במצב הכספי שלכם, וכן הלאה, כדאי תמיד לעשות את הבדיקה, לראות אם אפשר לייעל, כי בסופו של דבר זה לא עולה כסף, וברגע שיש לכם מומחה, אפשר להתייעץ, הוא יעשה את הבדיקות, ולכן אני אומר שבמקרים האלה כדאי לנסות. אני עובר עידו, רגע, נקודה קטנה, רגע שנייה, נקודה כן. קטנה וסופר קריטית, סופר חשובה בהקשר הזה. תחום ייעוץ המשכנתאות לצערי הרב הוא עדיין תחום פרוץ. כרגע מקדמים הסדרה, אבל בינתיים זה תחום שכל אחד יכול להגיד שהוא יועץ משכנתאות. אז להתייעץ זה חשוב, אבל צריך להבין עם מי מתייעצים. מישהו שיש לו את הניסיון, מישהו שיש לו את הכלים, ומישהו שהעצות שלו הן עצות טובות. כי אני מכיר המון אנשים שלפני שבוע היה להם פיצריה, ועכשיו הם מספרים שהם יועצי משכנתאות. אז גם אז להתייעץ וגם לדעת עם מי מתייעצים. זה נכון תמיד, אתם יודעים, בכל תחום, אני בתחום שלי זה בשוק ההון, בטח ובטח שבמשכנתאות, אבל בכל תחום, תמיד כשאתם מתייעצים עם אנשי מקצוע, צריך להתייעץ באמת עם אנשים שהם, נקרא לזה ברמה הגבוהה, גם מבחינת הבנה, ופה אני באמת מתחבר למה שאתה אומר, חברים, אתם יודעים, היום אני יכול מחר בבוקר ללכת ולהתחיל להיות יועץ משכנתאות. אין פה פיקוח, אין רישיון, כלומר כל ילד יכול להיות יועץ משכנתאות, ואתם מבינים שזה תחום מאוד רחב, ויש פה הרבה דקויות, ואני לא בטוח שמישהו שנמצא חצי שנה בתחום, יש לו את כל התובנות, ובאמת יודע לתת את כל הדקויות. דבר נוסף, ופה אני רגע רוצה ברשותך, גם שאתה תענה לי, אבל זה ברור לכם שבסופו של דבר, ברגע שיש יועץ משכנתאות מקצוען וותיק, יש לו גם קשרים, נכון? זה ברור לכם, הוא עובד עם הבנקים, מכירים אותו, הוא מכיר באופן אישי גם את היועצים, ויש פה דבר מדהים שהוא סיפר לי עכשיו, שאורי סיפר לי, שגם אני לא ידעתי אותו, אבל אתם יודעים, הרי יש לבנק סניפים בכל הארץ, ויכול להיות, והם תמיד מעודדים את הסניפים שלהם למכור יותר משכנתאות וכן הלאה, ופתאום תארו לכם שאיזשהו סניף באיזשהו עיר לא עמד במכסה, והוא חייב למלות את המכסה. ואז תבינו, יועץ שיש לו קשרים, הוא יודע על זה, ואז הוא יכול ללכת ספציפית לבנק הזה, ולקבל שם באמת גם תנאים יותר טובים. כלומר, אני רוצה שתבינו שחוץ ממה שהבנק נותן, אבל הבנק זה מערכת כל כך גדולה וכל כך מורכבת, שיש לו כל כך הרבה שיקולים, ומי שמבין לפרטי פרטים איך זה עובד, ובאמת עובד עם איש מקצוע מנוסה שיש לו קשרים, אז יכול לענות משתי העולמות, גם מייעוץ איכותי, אבל גם נקרא לזה מקשרים ומידע פנים, שהיועץ יודע להשיג לו גם את התנאים יותר טובים מאותו בנק. תקן אותי אם אני טועה בכל התיאור שלי. אני אתן לכם הצצה לאיך זה נראה מבפנים בתכלס. קודם כל, בסוף כולנו בני אדם, זאת אומרת, ברמת היועצי משכנתאות של הבנק בסניפים, יש לי יועצים שאני עובד איתם כבר המון שנים, אנחנו הולכים לאירועים אחד של השני, כל ההתנהלות שלנו היא באמצעות הוואטסאפים האישיים, והקשר הוא מאוד מאוד חברי, וגם שאני בא עם איזשהו מקרה נקודתי שהבנק לא תמיד יודע איך לאכול אותו, אז אני אומר להם, אני צריך עזרה, תעזור לי, וברגע שיש חברות כזאת, הרצון לעזור הוא גבוה יותר. עכשיו, בהקשר של מה שעידו אמר, זה עובד בדיוק ככה. אני יכול להגיד לכם מקרה שקרה לי לפני שבועיים, רציתי להגיש תיק לאחד הבנקים הגדולים, התקשרתי למנהל אזור, אמרתי לו, תקשיב, אני מגיש לך תיק לדיזינגוף סנטר, לסניף שם, הוא אמר לי, אחי, עזוב, אני ב-120% ביצועים, זאת אומרת, אני מעל היעד ביצועים, בגבעתיים אני ב-60%. תגיש בגבעתיים, אני מבטיח לך, אתה תראה ריביות שלא ראית באף סניף אחר. זאת אומרת, לבנק יש שיקולים גם שהסניפים, כל סניף הוא יחידת רווח והפסד נפרדת. לבנק חשוב לשמור על הנציגויות רווחיות כולם, גם במחיר של משכנתא טיפה יותר טובה ללקוח. זה חד וחלק. נכון, כך זה בעסקים, זה בסופו של דבר ביזנס, הרי בנק זה גוף למטרות רווח, בסופו של דבר הוא רוצה למקסם את הרווחים. בואו נעבור רגע על השאלות, וקודם כל אני רואה את גיא מסי היקר, אז הוא שואל אותנו לגבי משכנתא צמודת מדד. אנחנו בשיחה שלנו לפני, אני באופן אישי, באופן מערכתי גורף, אני מתנגד לצמוד מדד, כי זה אלמנט שהוא לא ידוע, נכון? אני לא יודע מתי תתפרץ אינפלציה ומה יקרה, אז הייתי שמח אם תענה פה לגיא, מה הפתרון למשכנתא צמודת מדד? לא להצמיד.
כלומר, זה לעשות מחזור ולהעביר את זה למשכנתה שהיא לא צמודה. בכלל, סליחה רגע, אורי, בשיחה שהיה לי עם אורי, אני אמרתי לו, אני באופן אישי, אני מאמין רק במה שמחייבים אותי. משכנתת פריימס זה האלמנט המשתנה, וקלץ, קבועה שהיא לא צמודה. זה המסלולים היחידים שהחוק בישראל מחייב אותי, וזה יכול להיות ביחס של שליש, שני שליש. כל חייב שליש משחק, קבועה. בדיוק. יש לנו מינימום שליש קלץ קבועה אנחנו חייבים, ומותר לנו במקסימום שני שליש פריים אם אנחנו רוצים, ומעבר לזה זה כל המשחק. ואני לפחות בדברים שאני התעסקתי, אז אלה שני המסלולים, מעולם לא הסתבכתי בכל הצמוד מדד וכן הלאה, אני אשמח להתייחסות שלך לדברים האלה. בגדול, בצורה הכי פשוטה לזכור, מסלולים שהם צמודי מדד, הסיכון עלינו, מסלולים שהם לא צמודי מדד, הסיכון הוא על הבנק, ולכן הוא לוקח איזושהי פרמיית סיכון. זאת אומרת, אם קבועה צמודה אני אוכל לקבל היום באזור ה3%, את הקבועה לא צמודה אני אוכל לקבל באזור ה4.5%. עכשיו, היו שנים שבהם המדד היה מדד אפס, במשך המון שנים, ומי שלקח את הסיכון עליו הרוויח. באקלים הנוכחי, לא הייתי ממליץ לקחת סיכונים במשכנתה. מתי אני כן משתמש במסלולים צמודי מדד? יש שני מקרים ייחודיים. אחד, יש מסלול זכאות, זה מסלול שלא הרבה מכירים, אבל זה מסלול שמתקבל מטעם משרד הבינוי והשיכון לרוכשי דירה ראשונה, הוא מתקבל ב0.5% פחות מהריבית הממוצעת, אבל הוא צמוד מדד. הוא מקנה עוד הטבות אחרות, ולכן מסלול הזכאות הוא מסלול מאוד כדאי. האפשרות או הסיבה השנייה, שאם אנחנו לא עומדים ביכולת ההחזר, בנק ישראל מגביל אותנו להחזר עד 40% מההכנסה הפנויה, כמו שראינו מסלולים שהם לא צמודים, ההחזר יתחיל גבוה יותר, ולכן אם אני לא עומד מבחינה רגולטורית במגבלת ההחזר, אני יכול לקחת מסלולים צמודים, אם אני מבין שזאת עסקה שתעשה לי רווח משמעותי בטווח זמן הקרוב, אז אני משלם על זה במחיר של ההצמדה. יפה מאוד. בואו נתקדם, אני ממשיך ברשותכם עם השאלות. איילת שואלת, חוסכים, אבל יש גם עלויות, כלומר היא מתייחסת לעלויות של מחזור המשכנתה, אם אתה יכול להתייחס לזה? העלויות של מחזור המשכנתה, ככה, קודם כל, עד לפני 3 שנים היינו מחויבים לשלם 0.25% 0.25 מסך המשכנתה כדמי פתיחת תיק, בוטל, 360 שקל או 380 שקל, מחיר חד פעמי קבוע. עכשיו, מעבר לזה, יש את העלויות של שמאות, במידה וצריכים לעשות מחזור חיצוני, אז יש שמאות שיכולה להגיע, תלוי בשווי הנכס, אבל יכולה להגיע ל-2,000-3,000 שקלים, ויש את עלות היועץ. כמובן, בסוף זה הכל עניין של מספרים. אם אני חוסך 10,000 שקל על פני כל תקופת המשכנתה, על פני 20 שנה, לא משתלם לי אם אני מהוון את זה, מהוון מלשון המילה הווה, להיום לא משתלם לי לשלם 7,000 שקל היום. אבל אם אני חוסך על פני כל חיי המשכנתה 150 או 200 אלף שקל, אז גם אם אני מהוון אותם להיום, זה מתכנס בתוך העלויות נלוות. הכל משחק של מספרים בסופו של יום. יפה מאוד. אני מתקדם לעוד שאלות, וקרינה היקרה שואלת פה לגבי המשכנתה לשיפוץ, כי מה שאמרת זה האמת לגבי ה500,000, גם אני לא ידעתי את זה. זה סוד כמוס, זה רק למטרות אני מספר, לאחרים אני לא מספר. יפה. אז אני אשמח אם תתייחס פה לשאלה של קרינה. היא אומרת, משכנתה לשיפוץ זה בריבית של משכנתה או בריבית של הלוואה רגילה? היא הולכת ישר לתכלס. צודקת, היא צודקת, ולא סתם אמרתי, משכנתה לשיפוץ זה פרומיל קטן מעל משכנתה לדיור, הרבה מתחת משכנתה לכל מטרה. זה הדרך הטובה, היעילה והזולה ביותר לגייס היום עד 500,000 שקל, כאשר חלק מהבנקים ידרשו שמאות ואז זה בעייתי, זאת אומרת שמאות במהלך השיפוץ ומשחררים בפעימות, ויש בנקים מסוימים שמשחררים עד 500,000 בפעימה אחת ישירות לעו"ש כנגד הצעת מחיר. תעשו שיפוץ, לא תעשו שיפוץ, זה כבר שלכם. יפה מאוד. סיגל היקרה, סיגל שביקשה שנשביר, האם אתה יכול, רגע, סיגל, על מה דיברנו? על החיסכון הקטן, אני כבר לא זוכר על מה זה היה, אם אתה זוכר, ונעמי היקרה מבקשת אם אתה יכול לדבר גם על נושא של משכנתה שנייה, כלומר על התנאים של משכנתה שנייה.
מבחינת הריביות התנאים זהים לחלוטין, זאת אומרת יש איזשהו, דיברנו על מיתוסים בהתחלה שזה מיתוס שמשכנתא שנייה הריביות הן גבוהות יותר, זה לא נכון. אגב בחלק גדול מהמקרים המשא ומתן הוא הרבה יותר יעיל כי אתה יכול לעשות משא ומתן על שתי המשכנתאות. עכשיו צריך לראות שמבחינת הרגולציה של בנק ישראל הוא מאפשר עד 50% משווי הנכס כי אתם נקראים למעשה כבר משקיעים. אבל פה נכנסת איזשהו משחק, אם אני מצהיר במשך, בדיווח לרשויות המס, שאני מוכר את הדירה הראשונה, אז אני למעשה יוכל לקבל עד 70% מימון. אז זה בין 50 לבין 70% מימון, צריך להתאים את זה לעסקה, מבחינת הריביות, אותן ריביות בדיוק. חשוב לקחת בחשבון שבמבחן ההכנסה, הבנק מוריד את החזר המשכנתא הראשונה מסך ההכנסה הפנויה מן הסתם. יפה מאוד. מולט שואל, אם לקחתי הלוואה של הזכאות של המדינה, אני מניח זה מחיר למשתכן. לא, אפשר זכאות, אפשר בדירה ראשונה כולם יכולים לקחת. לא כולם מכירים, אבל כולם יכולים לקחת. מה? מסלול זכאות, זה מסלול שמתקבל מטעם משרד הבינוי והשיכון, כאשר הבנק הוא רק צינור להעברת הכספים. יש כן. ניקוד שנקבע לפי מספר ילדים, מספר אחים, מספר שנות שירות צבאי ועוד כל מיני פרמטרים. יש אפילו נגד חוק הנגב נותנים סכום גבוה יותר. הסכום שנקבע הוא סכום הזכאות, מקבלים תעודת זכאות ממשרד הבינוי והשיכון, והיתרון המשמעותי, יש שני יתרונות משמעותיים למסלול זכאות. אחד, הוא מתקבל ב0.5% נמוך יותר מהריבית הממוצעת, זאת אומרת הריבית בו היא נמוכה יותר, ושתיים, במסלול עצמו אין קנסות ועמלות פירעון בכלל. ניתן לפרוע אותו מתי שרוצים, ומעל כל זה הוא נותן לך הנחה בהקנסות על מסלולים אחרים. זאת אומרת, כל מי שלפני דירה ראשונה, הבנק לא יגיד לו לקחת מסלול זכאות, אם הוא ישאל אותי, אני אגיד לו תשלב את מסלול הזכאות במשכנתא בצורה חכמה ויעילה. רגע, ברשותך אני חייב לשאול, מסלול הזכאות, מה זה כסף שאני מקבל מהמדינה? אני יכול להשתמש עם זה להון העצמי לצורך הדוגמה? לא, לא, אני אראה איך זה נראה פשוט בסימולטור, זה יהיה לי הכי פשוט להראות לכם. בואו נראה. רגע. יש לנו לצורך העניין פה מסלול נוסף שנקרא מסלול זכאות. יש סכום שמתקבל בהתאם לניקוד שלנו, למעשה הסכום שאני יכול לקבל, זה למעשה נקבע על ידי הניקוד, ואני למעשה מקבל שיפור תנאים של 0.5%. בחלק מכל המשכנתא מהאשראי שאני לוקח, חלק ממנו יתקבל במסלול הזכאות. זה לא כסף שאני מקבל, אבל זה כסף שמלווים לי יותר בזול, מה שנקרא. כן, ברור. חידדת ודייקת, כן. יפה מאוד. בואו נתקדם לעוד שאלות. רגע, איפה היינו? הקלטה, דור היקר, אני מופתע שאתה שואל, אתה יודע, אצלנו הכל מוקלט, אז מחר כנראה שיהיה פה גם את ההקלטה. ריבית בפריים, זה לא ריבית שצמודה למדד. טליה היקרה, אני רגע ברשותכם מסביר בשנייה. יש למעשה 3 סוגים של ריביות באופן כללי, לכל אחד יש וריאציות. אבל פריים זה מה שנקרא ריבית משתנה. פריים זה פשוט לוקחים את הריבית של בנק ישראל ותמיד מוסיפים 1.5%. זה פריים. אז מאחר והריבית של בנק ישראל משתנה, אז גם הפריים משתנה בהתאם, ולכן זה נחשב כריבית משתנה. יש מה שנקרא ריבית קבועה, ויש ריבית צמודה. צמודה זה שצמוד למדד, במילים פשוטות, ריבית צמודה, כל פעם מוסיפים את האינפלציה, את כמה אחוזי אינפלציה לחישוב, כלומר אנחנו יכולים לשלם יותר. עכשיו פה תיזהרו, כי יכול להיות גם פריים וגם ריבית קבועה שהיא צמודה למדד. אז פה אני חושב שאם כבר מישהו לוקח ריבית קבועה, אז למה לקחת אותה צמודה למדד? אלא כפי שאורי אמר, לפעמים זה משתלם. אבל בסופו של דבר, אלה המסלולים העיקריים. הפריים, הקבועה והצמודה, אני רוצה להזכיר לכם, מדינת ישראל מחייבת אתכם רק פריים וקבועה, שאתם יודעים שאתם רוצים קבועה לא צמודה. זה נקרא קלץ. כלומר, אתם מחויבים רק פריים וקלץ. כל השאר, הנחת העבודה שלי שהבנק גוזר עליי קופון. התייחסותך.
אני אוסיף על זה, ברוב מדינות העולם זה מאוד פשוט, יש לנו ריבית משתנה וריבית קבועה. במדינת ישראל יש לנו למעלה מ-30 מסלולים שאנחנו יכולים לקבל, משתנה כל 5, משתנה לא צמודה כל 2.5, עוגן מקם, עוגן אג"ח, קל"צ, ק"צ, יש למעלה מ-30 מסלולים שונים. למה? כדי לבלבל אותנו ולטשטש אותנו, שלא נדע מכל הבחירות האלה מה אנחנו רוצים לבחור. כאשר במשך שנים היה לא מזמן רפורמה שמחייבת לתת אישור עקרוני עם 4 סוגי תמהילים שונים, עד אז במשך שנים הבנק היה מציע לכולם את תמהיל השלישים, ככה זה נקרא, שליש קבועה צמודה, שליש משתנה צמודה, שליש פריים, שזה בוודאות התמהיל עם ההחזר החודשי הנמוך ביותר, אבל בוודאות גם התמהיל הכי יקר ללווה. יפה מאוד. אני עובר לשאלה של ג'ין, נכון? ג'ין, זה השם? אז היא שואלת ריבית פריים, פריים מינוס 0.85, היא שואלת אם כדאי למחזר. כלומר, אם אני מבין לנכון, אז יש לה 100,000 שקלים בפריים מינוס 0.85, ריבית ועוד 50,000 בקבועה לא צמודה עם 2%. או כן צמודה, אני לא יודע, בלבלתי פה קצת, התבלבלתי עם ההודעה, אבל זה נשמע too good to be true, לא? פריים מינוס 0.85 וריבית קבועה לא צמודה ב2%. אם זה ככה, זה נשמע מדהים. זה נשמע מצוין, אני רק אגיד שאיך אבא שלי תמיד היה אומר, זה כמו להתאים חליפה ליתום, יש יתום קטן, יתום גדול, אז לנתח את התמהיל משכנתא ככה, מבלי שאני מבין מה הצרכים, מה הרצונות, אני נוגע בעניין של הביטוחים, יכול להיות שאת משלמת המון על ביטוח ואז שווה לקצר, יכול להיות שיש כסף פנוי, יכול להיות שאת רוצה להשקיע, לייעץ ככה על בסיס יש לי 2 מסלולים כאלה, אני נזהר מלעשות את זה כי זה מידע חסר. אני רק אומר לכם, אנחנו בסוף השאלות, אני כן אתן לכם את הפרטים של אורי, יותר נכון אורי ייתן לכם, ויציע לכם גם הצעה למי שרוצה לעשות בדיקות, אז הנה, תישארו ההצעה איתנו. כבר על המסך. ההצעה כבר על המסך, אבל איך יוצרים איתך קשר? תשאירו את הטלפון שלכם בצ'אט, כל מי שרוצה לדבר עם אורי, כל מי שרוצה את ההצעה, תרשמו את הטלפון שלכם בצ'אט, ואני אדאג להעביר לאורי את כל הטלפונים, והוא כבר ידבר איתכם. קרינה ממשיכה ושואלת, האם יש איזשהו כנס על מחזור משכנתא? יכול להיות כנס, הכנס העיקרי הוא מה שנקרא עמלת היוון. זה למעשה הבנק, זה קורה כאשר הריבית שאנחנו משלמים גבוהה מהריבית הממוצעת, במצב כזה הבנק מחשב את ההפסד שלו לשנים קדימה, על זה שאתם בעצם מורידים את הריבית, מכפיל במספר השנים, וראיתי גם עמלות היוון שמגיעות לסכומים מאוד מאוד גבוהים, 100-200 אלף שקל, זאת וואו. למשל סיבה למה לא לקחת את כל המשכנתא בקל"צ. קבוע לא צמוד, זה המסלול שהכי הרבה חשוף לקנסות, ולכן אם אני לוקח היום שאני בסביבת ריבית גבוהה, הכל בקל"צ, בעוד 2 הריביות יורדות, כדי ליהנות מאותה ירידה נצטרך לשלם לבנק קנס שיכול להגיע למאות אלפי שקלים. שמתכננים משכנתא ותמהיל משכנתא, מסתכלים פני עתיד לגבי מחזורים עתידיים ולגבי מינימום קנסות, ברור. הבנתי, זו נקודה מעניינת. לאה יקרה, אז את הטלפון של אורית, תכתבו לי את הטלפון, תכתבו את הטלפון שלכם בסוף, אני אדאג להעביר את כל הטלפונים לאורי. ג'וזף היקר, אני לא מבין את מה שכתבת פה, מה שצריך סינון על ידי הממשלה. תראו, אני אגיד לכם מאמר מוסגר, כן? הבנקים בישראל זה הגופים החזיריים, אנחנו חיים במדינה חזירית, נכון? לא חסר פה מונופולים חזירים שעושקים את עם ישראל, אבל הבנקים זה בין הגופים החזירים ביותר, אם נסתכל על זה ככה, ואמרתי לכם את זה תמיד. יש הדרך הנכונה להשוות בין בנקים נגיד שונים, או בין בנקים בעולם, זה באמצעות נתון שנקרא תשואה על ההון. ההון זה כמה כסף יש לבנק, לבנק יש את הכסף שלו. התשואה זה כמה הוא מרוויח בכל שנה על הכסף שלו. אז שימו לב לנתונים. בארצות הברית ובאירופה כל הבנקים הגדולים מרוויחים בערך 10-11 ממוצע אחוזים בשנה. כלומר שאם לבנק יש מיליארד הוא מרוויח פחות או יותר 100 מיליון, 10% בממוצע בשנה. בישראל
הבנקים מרוויחים 18, 19 ו-20%. כלומר, הם מרוויחים פי 2 יותר מהבנקים בעולם. מאיפה הכסף הזה מגיע לדעתכם? מהכיס שלנו. ואתם אולי תופתעו, אבל רוב הכסף זה עלויות, לא חוץ מהמשכנתאות, העלויות על ניהול תיקי השקעות למי שמנהל בבנק, רק תבינו כמה מרוויחים עלינו. בואו נמשיך. הקבועה, ענת ספרן היקרה, היא אומרת לנו שהריבית הקבועה היא מאוד יקרה, ופה, יודע מה, אתה תתייחס, בבקשה. קודם כל היא יקרה באופן יחסי, זאת אומרת אם אנחנו היום יודעים לקבל פריים מינוס 0.8 לעומת קבועה לא צמודה ב-4.3 או 4.4, אז אנחנו פחות או יותר באותה סביבת ריבית, ואני חוזר גם למה שאמרתי קודם, בסופו של דבר בריביות שהן במסלולים משתנים, רמת הסיכון היא עלינו, במסלולים שהם קבועים, הסיכון הוא על הבנק, הבנק מתחייב לי למשכנתא לריבית מסוימת ל-30 שנה, ולכן טבעי שהוא ייקח איזושהי פרמיית סיכון על ההתחייבות הזאת. כי פה עכשיו אני מחבר את זה למה שאמרת מקודם, ובואו נעשה רגע תרגיל וירטואלי, אבל אם עכשיו הלכתי לבנק ולקחתי משכנתא מסלול בקלץ, שהיום בוא נגיד שזה לפי ריבית בנק ישראל, נעגל את זה ל4%, ועכשיו הריבית המשיכה לרדת, ובעוד שנה שהריבית הייתה נגיד 3%, אני אבוא לעשות מחזור, אז זה בדיוק דוגמה שהבנק ירצה כנס בשביל לפצות את עצמו על האחוז הזה שהוא הפסיד כביכול ממני, נכון? זה ההסבר. נכון. מצוין. אז ענת היקרה, אז פשוט זה המשחק, שהריבית במשק גבוהה, גם באופן טבעי הריבית הקבועה גבוהה, ושהריבית הנמוכה במשק, אז באופן טבעי הריבית הזה, אבל יש פה את העניין של הכנס הזה שצריך באמת לבדוק. תכלס, מה עושים? פונים לבנק. גיא היקר, אני לא הייתי פונה לבנק, הייתי פונה לאורי. יש לך פה תותח על שהוא מוכן לבדוק לך את זה. פעם שאלו אותי אם הכבשה הולכת להתייעץ עם השוחט. יפה, זו דוגמה טובה, אתם יודעים, באמת. חברים, ללכת להתייעץ עם הבנק, זה באמת כמו כבשה שהולכת להתייעץ עם שוחט. זה לא רחוק מזה. לבנקאי שיושב מולכם, רגע שנייה, עידו, נקודה חשובה, לבנקאי שיושב מולכם בחלק מהבנקים הגדולים, יש בונוס מסוים על המרווח, על בכמה הוא מכר לכם את הכסף מעל לעלות הגיוס של הבנק. תחליטו לבד אם בא לכם להתייעץ איתו. אברה היקר, קודם כל מה שלומך יקירי, את הטלפון תרשום בסוף את הטלפון, אני אדאג להעביר את זה לגיא. מי זה פה? יהודה היקר שואל, הוצאתי לפני קרוב לשנתיים 480,000 שקלים משכנתא לשיפוץ ל-30 שנה, וסכום הקרן כמעט לא ירד, אני משלם בחודש 2,666, האם זה הגיוני? אתה יכול להתייחס לזה? אני מניח שאולי לקח את זה בריבית צמודת מדד אולי, ואז חטף את כל האינפלציה. עשיתי את שלי, אני רואה שהסברתי טוב, כנראה חמוד. יקירי, יהודה היקר, באהבה רבה, אתה צריך את אורי, תדבר עם אורי, כי זה באמת, ראית, כנראה, וזה בדיוק איך שמשחילים אותנו, נותנים לנו ריבית צמודת מדד, ועכשיו בשנים האחרונות הרי האינפלציה זינקה, וזה בדיוק הסיבה, כל מה ששילמת זה למעשה את האינפלציה, את המדד, זה בדיוק הסכנה עם מסלולים צמודי מדד, אז יהודה היקר, אתה חייב את אורי, תשאיר את הטלפון ואורי יחזור אליך. ג'וזף היקר מבקש הסבר קצר על משכנתא הפוכה, אם אתה יכול להתייחס. זה גם בתחום האחריות שלך דרך אגב. גם בתחום האחריות שלי, משכנתא הפוכה, בבנקים זה נקרא משכנתא פנסיונית, בחוץ בנקאי בחברות הביטוח זה נקרא משכנתא הפוכה, ולמעשה אני אומר יש לי היום נכס, אני רוצה לגייס עליו כספים, ובין אם זה לגייס בתשלום חד פעמי, בין אם יש לי בית ואני רוצה לעזור לילדים ואין לי כסף, בין אם מחר בבוקר אני הולך לבית אבות ואני רוצה לקבל כל חודש תשלום חודשי על חשבון הנכס. חשוב, נקודה סופר קריטית במשכנתא הפוכה. א', זה כלי מאוד מאוד מסוכן, זאת אומרת אם אין
איזושהי תוכנית סדורה איך אנחנו משתמשים באותה משכנתא הפוכה, אנחנו כנראה בסבירות לא נמוכה שבסוף נפסיד את הבית, חשוב להכיר. בגלל זה גם חברות הביטוח וגם הבנקים מחתימים את כל בני המשפחה על ידוע שבעצם לקחנו את אותה משכנתא הפוכה. אם יש לי תוכנית, יש לי הרבה לקוחות שלקחו משכנתא הפוכה, השתמשו בכסף לקנות נכס אחר, מכרו את הנכס וסילקו את המשכנתא הפוכה, זה מצוין. אבל אם אנחנו מסתכלים על משכנתא הפוכה לאורך שנים, בסופו של דבר סיכוי מאוד גבוה שב-120 מה שנקרא, כאשר מי שלקח את המשכנתא ההפוכה ילך לעולמו, היורשים ירצו לסלק את המשכנתא, הסכום יהיה מאוד גבוה ביחס לשווי הנכס, ולכן הם יעדיפו למכור את הנכס ולסגור את ההתחייבות. מעניין, זה גם אני לא ידעתי. כלי מצוין למקרים נקודתיים, כלי סופר מסוכן למי שמשתמש בו לא נכון. לצערי עוד נקודה קטנה, סליחה שאני ככה חופר, אבל חלק גדול מחברות הביטוח והגופים החוץ-בנקאיים מתגמלים יועצים על משכנתאות הפוכות, אז יש כאלה שדוחפים לאותו כלי. אתם מבינים שאם השוחט משלם למישהו שיביא לו כבשים, אז אתם מבינים בדיוק את זה, יפה מאוד. בדיוק. KLS, קלי, האם קיימת משכנתא למשפחות עם ילדים עם צרכים מיוחדים, או מחזור משכנתא? יש פה איזושהי התייחסות למשפחות עם ילדים עם צרכים, או אנשים עם צרכים מיוחדים בתחום הזה? לצערנו ההתייחסות היחידה היא באותו מסלול זכאות שדיברנו עליו, יש למעשה ניקוד נוסף על מי שיש לו או בן משפחה מדרגה ראשונה שיש לו נכות קבועה, אז הוא יקבל עוד כסף במסלול הזכאות. מעבר לזה אין התייחסות, חוץ מהעובדה שאם מתקבלות קצבאות מבחינת הבנק הן נחשבות לטובת ההכנסה הפנויה. אין מספיק התייחסות אם אתה שואל אותי. הבנתי, אבל בכל זאת אם אני רוצה לענות לקל, הייתי אומר לבדוק את המסלול של הזכאות, שם אפשר כן לקבל אולי הטבות. נכון. יפה מאוד. יהודה ממשיך, בנוסף הריבית היא 5.3%, משתנה כל שנתיים. יהודה, אתה יודע, זה מה שנקרא, היית אצל שוחט מאוד אכזרי, הוא גם הכניס לך משכנתא בריבית גבוהה שמשתנה כל שנתיים, וגם עוד הכניס לך צמוד מדד, באמת. אז פה התייחסותך רגע לגבי האלה שמשתנות כל שנתיים, כל 5 שנים, אתה יכול בקצרה להסביר איך עובד המנגנון הזה? כן, המסלול, הכוכב החדש בשנים האחרונות הוא מסלול שנקרא מל"צ, משתנה לא צמודה, כאשר יש מתדירות שינוי כל 18 חודש, שזה 1.5 שנה, ועד תדירות שינוי כל 10 שנים. מה שקורה זה למעשה ביום החתימה על המשכנתא, מה שמתקבע זה אך ורק המרווח, דיברנו על זה שהריבית זה עוגן פלוס מרווח, כאשר כל תקופת שינוי, נגיד 18 חודש, עוברים ה-18 חודש, העוגן מתעדכן אוטומטית, כאשר ברוב המחיר של המשכנתאות האלה העוגן הוא תשואות האג"ח, ואז בתום התקופה העוגן ברוב המקרים לצערנו עולה, ויחד איתו הריבית עולה על המסלול. זאת אומרת, בוודאות מי שב5 שנים האחרונות לקח מסלול משתנה כל 5 שנים, בזמן קרוב מאוד או שיקפוץ לו החזר חודשי, או שימחזר את המשכנתא. מעניין מאוד. אוקיי, אני רואה שהשארתם את הטלפונים, אני אדאג להעביר את כל הטלפונים לאורי. מי זה פה? יבגני היקר, סליחה, לא קראתי את השם נכון. יבגני היקר שואל, האם המחזור בבנק, היציאה פטורה ממס? אז יבגני היקר, אורי הסביר את זה מקודם, זה תלוי במסלולים, אבל לפי איך שאורי הסביר, המסלול שהכי חשוף לקנסות זה המסלול של הריבית הקבועה, כי אז הבנק רוצה לפצות את עצמו אם אתה משפר את התנאים שלך, אז הוא רוצה לפצות אותו על הכסף העתידי לכאורה שהוא מפסיד. עכשיו אהרון אזולאי שואל, יש לי שאלה, אבא שלי רוצה למשכן את הדירה שלו על סכום שחסר לי להון עצמי. אז בואו רגע נדבר, אהרון היקר, יש לו אבא שדואג לו, רוצה לעזור לו לקנות דירה, אז אם אני מבין את זה נכון, האבא רוצה למשכן את הדירה של אבא, בשביל שאהרון יוכל לקחת הון עצמי. אני רק אחדד לכולם, בדירה ראשונה אנחנו צריכים רבע מהסכום הון עצמי, ואנחנו יכולים לקבל משכנתא של 3/4 מהסכום. אני צודק? נכון, 75% מימון בדירה ראשונה.
עד שנת 2022 שיעבוד נכס קיים לטובת רכישה של נכס נוסף היה בכמויות מסחריות מה שנקרא, כי הריביות גם היו ברצפה, לא היה בעיה לגייס על חשבון הבית של אבא את הכסף ואת היתרה לקחת במשכנתה. היום צריך לחשב את מלוא העסקה, זאת אומרת זה משחק של מספרים. ברוב המקרים אם אבא ירצה למשכן את הנכס שלו, רוב המכריע של הבנקים זה לא יעבור בריביות לדיור, כי אסור להם לפי הוראות בנק ישראל. זאת אומרת יש בנקים שימצאו מעקף כדי לתת את זה בריביות כל מטרה שהן גבוהות מריביות דיור ב2% לפחות, או כמו שהסברתי על השיפוץ, אם זה עד 500,000 זה איזשהו מעקף שלנו, ואם לא נצטרך לפנות לחוץ בנקאי, שם הריביות אפילו יותר גבוהות. זאת אומרת צריך לשבת על כל פרטי העסקה ולהבין את המספרים, האם זה משתלם או לא משתלם. לפני 4-5 שנים זה היה משתלם בוודאות, היום זה תלוי עסקה מאוד. שורה תחתונה, אהרון יקירי, אתה חייב את אורי, תדבר איתו ותראו בדיוק, תעשו את הבדיקה. אבי אבישר היקר, תכתוב את הטלפון שלך ואנחנו מעבירים את כל הטלפונים לאורי, והוא ייצור איתכם קשר. כל מי שרשמת את הטלפונים, אני מעביר את זה לאורי בצורה מסודרת. אבי היקר שואל פה עוד שאלה, הוא אומר שהוא לקח משכנתה 1,960,000 לפני שנה וחצי, 60% קלץ ב-4.58 ו-30% משתנה לא צמודה, שזה למעשה הפריים, ועוד משתנה צמודה כל 2 ו5, האם שווה למחזר 10% עכשיו? אם אתה יכול לראות את השאלה ולהתייחס לזה בקצרה. כן, לקחתי משכנתה 1,960,000 לפני שנה וחצי, 60% קלץ 4.58, היום אפשר לקבל אולי קלץ קצת יותר נמוך באזור ה-4.30, אבל זה מאוד תלוי בלקוח. 30% משתנה לא צמודה, מה שנקרא מלץ, כל שנה, זה כנראה עוגן מקם, אז יכול להיות שאפשר לשפר את זה. הוא מציין שהמשכנתה פה היא ל-20 שנה, אבי. זה מאוד משתנה גם במה היכולות. אם אתה יכול להחזיר עוד 1,500 שקל בחודש, סתם אני נותן דוגמה, אז יכול להיות שאנחנו יכולים לחסוך 200,000, אם אתה יכול להחזיר פחות. זאת אומרת, שוב, זה נורא קשה לי לייעץ בצורה כזאת, מבלי שאנחנו נכנסים לתוכניות האישיות וממש לקרביים. יש פה גם נסיבות חיים. אבי היקר, יקירי, תתקשר, אורי, אני מעביר את הטלפון שלך לאורי, תרשום אותו, תדבר איתו בטלפון, תציג לו את הכל בצורה מסודרת עם אורי או מישהו מהצוות שלו, אבל כל הטלפונים יעברו לאורי. חברים, חברות, תבטל לנו רק את השיתוף מסך בבקשה אורי. אז קודם כל, גם בשמי וגם בשמכם, אני אומר תודה רבה לאורי. אורי, היית אחלה, באמת, עברת את הכל בכיף, היה מאוד מאוד ברור. חברים, חברות יקרים, אני משאיר את הצ'אט פתוח, אני מעתיק את כל הטלפונים, אני דואג שהם יעברו לאורי. אורי, תודה רבה לך בשם כולנו. תודה, היה כיף חברים, תודה רבה על הזמן, מקווה שהעברתי ככה עם פלפל. תודה. להתראות לכולם, המשך יום טוב, ביי ביי.